האם תהיה מלחמה באוקראינה? כמובן, איננו יודעים עתידות. מה? באיזו שעה? לא, חמש הוא רק הצהיר. עשרות הרוגים. האם תהיה מלחמה גדולה באוקראינה? הגהה. או רק סכסוך מקומי, או הפרדה, איננו יודעים. כמובן, אנחנו מצטערים על כל האדם שנהרג, כי יש שם, גם באוקראינה, אנשים טובים וישרים. אנחנו לא רוצים שימותו. יעקב אבינו וירא ויצר לו, וירא השם יהרג ויצר לו, השם יהרוג. אברהם אבינו אחרי מלחמת המלכים, סככה הרבה מאוד, רש"י, גם קודם זה רש"י, אולי הרגתי אנשים. אבל בשביל זה במלחמה. בתפילה עלינו לשבח, מתפללים לטובתו, לרווחתו של המין האנושי. אבל, יש לנו זיכרון. האוקראינים הם רשעים מרושעים. הם הייתה שם, ויש שם, אנטישמיות חריפה ופוגרומים ללא הפסק. החל מימות הביניים, והמשך בחמלניצקי, חמיל הרשע, זרות תח ותת, שרצחו 50,000 יהודים. רצחו. הלוואי רק רצחו. התעללו בהם, שמו אותם בבור, עברו עם עגלה על הבור, תפסו אישה, חתכו לה את הבטן, הוציאו את התינוק, צלו אותו על שיפוד, לקחו חתול חי, שמו לה בבטן וטפחו. זה אי אפשר לתאר את הרשות הזאת. ופרעות, לא עובר על כולם, פרעות פטלורה בסיום מלחמת העולם השנייה. מה? הראשונה. רשע מרושע, הוא עמד בראש. או שהוא יזם או שהוא שתק. גם רצחו. בין 50,000 ל-200,000 יהודים. רצחו, עינו, אנסו, התעללו. מה לא עשו? ובשואה, באוקראינה, והנאצים, היה קשר מסוים. נרצחו שם, באוקראינה, גם על ידי נאצים, גם על ידי אוקראינים, בשותפות, בין 900,000 ל1,900,000. שמה תאמרו, מה אתה רוצה מהאוקראינים? זה לא אותם אוקראינים של גזרות תח ותת ושל פטלורה ושל השואה. באמת? לא שמתי לב שהם באו ואמרו לנו, סליחה שרצחנו בשואה 2 מיליון. סליחה, אנחנו נתקן. סליחה, נעמיד לדין נאצים אוקראינים פושעים רוצחים. כמה פושעים נוצרים, רוצחים אוקראינים, הועמדו לדין.
נחקרו מאז השואה? אפס. השאלה, ספרו לנו סיפורים. הם רשעים מרושעים. ולכן, אם יקרה להם משהו, אז זה נאמר שהקדוש ברוך הוא מחכה ומעניש. כדכתיב באנגלית, the mills of the law, law are grinding slowly. תחנות החוק טוחנות לאט. נוסח בית שלנו, the mills of the Lord are grinding slowly. התחנות של הקדוש ברוך הוא טוחנות לאט. הן טוחנות לאט, אבל כל אחד בא על עונשו. כמובן, הדברים האלה שלי יתפרסמו מחר בעיתון, ומיד יהיה כתוב, אני מסית לרצח אוקראיני. טוב. האם... מה? אנחנו לא רוצים שיהיה שם מלחמה, אבל אם הקדוש ברוך הוא יחליט שיהיה, נביא. מה? האם קיים ב... הוא מקשה קושיה ממעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. אבל למי הקדוש ברוך הוא אמר את זה? למלאכים. אתה עוד לא מלאך. אם היית כהן, שפתי כהן, מלאך השם צבאות. אבל בני ישראל, אז ישיר משה ובני... מה, הוא לא יודע שמה... הוא יודע טוב מאוד. ולכן, המלאכים, מה אתם מתערבים? אבל אנחנו יכולים. כתוב במדרש שהמלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, לא יודע איפה קראתי את זה, זה אכזרי להטביע בים. עדיף כמו צבא אשור שחנה מסביב, חזקיהו המלך, ובלילה אחד כולם מתו. 180 אלף ראשי גייסות מתו, איך קוראים לזה היום? חיידקלים. אמר הקדוש ברוך הוא, אשור, הם לא היו כאלה רעים, אבל המצרים, הם זרקו את התינוקות ליאור, מעשה ידיי טובים בים, עכשיו אני זוכר. שם כתוב איך הם מתו. המלאכים אמרו שירה, ומת צבא אשור. אז הם גם רצו עכשיו לומר שירה, שימותו המצרים. אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי התינוקות טובים בים, ואתם אומרים שירה. אני חושב, ראיתי את הדרוש הזה אצל רבי זלמן מוולוז'ין. נדמה לי, דרוש מאוד יפה. טוב, האם קיים באדם יצר לשפיכות דמים? אם כן, מדוע אנו לא חשים את זה? ואם לא, מדוע זה כל כך מצוי בהיסטוריה? שתי הקושות מתרסות אחת לשנייה. מדוע לא חשים? מדוע מצוי? אם מצוי, חשים. יש יצר רציחה. יש הרבה יצרים. יש יצרים, יש יצר לאכול. פה זה לא יצר, כי זה כשר וטעים. יש יצר, שני יצרים הראשיים, זה יצרד עריות ויצרד רציחה. לכן, שני הבגדים העיקריים של הכהן זה כותונת ומכנסיים. אבנת ומקבעת מצטרפים.
המכנסיים חוסמים יצרד עריות. ולא יעלו במעלות על מזבחי, תגלה ערוות חלב, והכותונת על הלב חוסמת את היצרה דרציחה. מאיפה באה יצרה דרציחה? לא יודע, הנפש הבהמית. אולי אדם בא מן הבהמה, אולי לא, אבל שהוא בהמה זה בטוח. יש לו נפש בהמית, נפש חייתית האדם. אז הוא יכול לרצוח, קין הרג את הבל. או הוא יכול לרצוח במילים, בעלבונות, באונס. יש הרבה דרכים איך לרצוח בן אדם. אבל יצר אכילה מגן המעניין. רציחה, הבנת? תאכל, תאכל, לא יקרה כלום, אבל זה... וזה יצר חזק, רציחה. יוצאים למלחמה, מסתכנים. פילוסוף קאנט, למה יש מלחמות? תשובה ידועה, יש סכסוכים. זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי, זה אני מצאתי על זה, מצאתי, זה יישבה שאין לו פחות מחציה ויראה על השני וזה יראה עליו. לא נכון, אמר פילוסוף קאנט. זה בגלל שאדם הוא אלים. יש לו יצרת אלימות. וזה מתפוצץ על הסכסוכים. לא הסכסוכים גורמים יצרת אלימות, אלא יצרת אלימות נאחז בסכסוכים. ודאי יש את זה. לא. לפעמים... אגדות רבה בר חנה במאמר הראייה הקרוקטה, הצפרדע. יש לפעמים צורך להרוג את עצמו, יריב בל יעבור. יש לפעמים צורך להרוג אויבים, לפעמים יש צורך להרוג יהודים, חייבי מיתות בדין. ומי שנולד במזל מאדים, יש לו כזה יצר אלים, יכול להיות רוצח, או שוחט, או מקיז דם, או מוהל, או חולו. נחזור לענייננו. אז קאנט יש לו רעיון גאוני. אז מתי יפסיקו המלחמות? כשאדם לא יהיה לו יצרת אלימות. כן, אתה יכול לחכות. אז הוא אומר, יש לו פתרונות. שלום כלכלי ושלום אימתני. שלום כלכלי הכוונה. המדינות תהיינה קשורות אחת לשנייה כל כך חזק, שגם זאת שתנצח, תנזק בגלל הנזק הכלכלי של השני. גאוני. שלום אימתני, מלחמות תהיינה כל כך קשות, שגם אם תנצח, מה שאתה תשלם לא כדאי לך. שני הרעיונות ממש גאוניים, יש להם רק חיסרון אחד. זה לא פועל. זה הכל. חיסרון צדדי, זה לא פועל. עדיין יש מלחמות. על אש קטנה וככה וככה. אז אדם צריך מאוד להיזהר, להיות עדין נפש, וגם בעם ישראל. היו הרבה מלחמות, בית ראשון, בית שני, בקרב אחד נהרגו 500,000. דברים נוראים. אז אדם יש לו יצרת אלימות, שיש לו גם זה שימוש טוב. למשל, לפעמים, אפילו בגמרא, קושיה אלימתא, קושיה אלימה. יש קושיה עדינה, יש קושיה אלימתא. כתוב בפוסקים שהמוראים לא יכולים לחוק על תנאים, אבל בקושיה אלימתא לא יכולים לחוק על תנאים. אז אתה רואה שזה מועיל להיות אלים. ואני רואה כל הזמן עם רבים, רש"י ותוספות.
די, די, חבר'ה, קצת, להכיל, ליברליות קצת, לחיות יחד, חייבים לחיות באותה גמרא, אז למה אתם מקשים קושיות אחד אנשי? לא, זה ריח וזה, הכל אותו דבר. טוב, אז יש לזה גם תועלת. טוב, זה היצרה לשפיכות דמים. למה אדם לא חש? השואל לא חש כי הוא עדין נפש. אז הוא הרג בלימות את היצרה ללימות. אין לו יותר, ברוך השם. עם ישראל עדין נפש. אין יצרה לשפיכות דמים. אבל יש יצרה לשפוך את הדם של בן אדם בעיתון ובתקשורת. ובאינטרנט, איך קוראים לזה? אלימות תקשורתית. שמי, יש עוד מילה? מילולית. מה? מילולית. כן, מילולית. רודנות, לא רודנות. מה? בריונות רשת. בריונות רשת. בגלל בריונות רשת, אנשים התאבדו. ילדים התאבדו. בריונות רשת. בעברית שיימינג. טוב. יש עוד שאלה. האם ישנה בעיה לכתוב או לומר חצי פסוק? לדוגמה, שיביתי השם נגדי תמיד. כי מימיני בא למות. כי הרי ידוע, זה שאלה של אדם לא אלים. איך אומרים פסוק, חצי, זה אלים לחתור חצי פסוק. כתוב שאסור לומר חצי פסוק. אז איך אומרים שיביתי השם לנגדי תמיד? הכלל שאסור לומר חצי פסוק, יש לו הרבה יוצאים מן הכלל. אפשר לקבל סידור עולת ראייה, חלק ב'. כי גם בתפילה לפעמים יש חצי פסוק. איך זה? כתוב, כל פסוק שלא פסקו משה רבינו, אסור לנו לפסוק. אז איך שפסק? אז יש מקורות של הרב ציודה. זאת התורה שעושה משה, על פי השם יד משה. זה אמצע פסוק. בעניין מה שאין מפסיקים אמצע פסוק או פרשה מטעם דכל פסוקה דלא פסק משה לא פסקינן מגילה כף ב' יש כמה חילוקים 11 חילוקים תוספות סוכה זהו באדם אחד שקורא ופוסק אבל לא בשני בני אדם שמחלקים ביניהם חצי פסוק ירושלמי. דהי אין אמרין ברוך הבא, ואין אין אמרין בשם השם. זה מותר. אלו ואלו יוצאים את יכולתם. מחזור ויטרי. החזרת ספר תורה. אומר חזן יללו, הסיבור הודו. טוב, אני מדלג. ב' כל בו. להפסקת פסוק אנא שבהלל. שזהו בתורה ובנביאים, אבל בכתובים אפשר. אפשר דשרי דחלי. ג' רשב"א. כשמזכיר לשון הפרשה והפסוק, שאין בו מעיקר עניינם של הפרשה והפסוק, אין בו הפסק. נושא אחר. אבודרעם. המכונה באמת אבודרעם. השם צבאות יגן עלינו, זה רק אם הוא אומר מתוך המשך הדברים הקודמים, שהוא נמשך להם, ואינו מתוך עניין הפסוק לבדו. זאת אומרת, אם אתה קורא עניין שלם, אתה חותר באמצע. אבל אם זה פסוק בבודדת, אפשר. מגן אברהם. פסקי פסקי, לעניין שירת הים, במה שנאמר מתחילה פסקי פסקי, כדאית בסוטה כבזיינה, מותר להפסיק. שמתם לב, בתורה, שירת הים,
הטור, טורים, טורים. מגן אברהם, כיוון שדעתו לשלימו למחר, שרי. הגאות בעלי מפרסי הים, להגאות בעל הלבוש, שוט יחין ובועז, ממש יש פיסוק טעמים שרי. את נחתה. את נחתה, חותר את הפסוק בשתיים. הגאות הגרה לנדו, ברכות. כשיש כמו זה בפסוק אחר, במקרא מותר. דבר דומה. הגאות הרב שיש חיות, בשם התפארת צבי. בסוף הפרשה אין לחות. דברי הגאון רבי נפתלי הירץ הלוי, בסוף הלכות קידוש לבנה, שבסידור הגרא, מזכיר בדרך ראייה לדבר, ולא ללמוד או קריאה של פסוק. הזה בעצמו אפשר להפסיק באמצע פסוק. איפה אומרים בקידוש לבנה חסי פסוק שחר? יוצר של שבת. יום השביעי. יום השישי. מאי ויהי בקר בבוקר. אז כתוב לומר בשקט. כן, אבל מה זה קשור? כן. יום השביעי משבר ואומר מזמור שם ושבת. חתם סופר. זכר יוסף. לרמיזה. או לסחירה בעלמה, מותר. על פי השם ביד משה, מי שרוצה, יעשה על זה, יכתוב מאמר, יפרט, יסביר, מי ששאל, זה יהיה השכר שלו. ב' תף י' ד', לא הבנתי את הכל. תמיד יותר טוב, נשלים. ודאי. האם מותר ללמוד בזמן חזרת השץ? ודאי שלא. אף על פי שכך אנשים עושים. המשנה ברורה אומר בפירוש לא לעשות. ומעשה. רב גדול, חתן תלמיד חכם, שבתפילה חזרת השץ, היה לומד, וגם היה רואה דבר מעניין, היה מי, תראה, תראה, תראה. בא שמש הזקן, ועשה לו, ככה, אבל הוא המשיך. בא שמש הזקן, אמר לו, נו, המשיך. בא שמש הזקן, נתן לו סטירת לחי. שערוריה נוראה, איך הוא מעיז, השמש הזקן, נתת סטירה, ותלמיד חכם, נתבע לדין תורה. אמרו הדיינים, מה אתה אומר? גמגם. הבינו שיש דברים בגו. אמרו לו, מה קרה? אמר, אני הייתי שמש של הרב הקודם, שהיה מקובל גדול, והיה צריך להתיר עגונה. ולא ידעו איפה הבעל. הוא אמר, הבעל מת. הוא ידע ברוח הקודש, הוא בגיהינום. מחר הולכים לגיהינום. לחפש אותו. תכין חבלים, שם יש בור, יורדים לגיהינום. ירדו לגיהינום, חיפשו אותו, בסוף מצאו אותו, ותירו את העגונה. ועברו בחדר עם אנשים, עם טלית ותפילין, ואחד מסתובב אל חברו, עושה לדבר, השיניים נתקעות לו בזה. זה אלה שמדברים בחזרת השץ. חדר אחר, תלית, תפילין, תבלים, הוא רוצה לדבר, נזרק אל הקיר. זה אלה שמדברים בתפילה. זה מה שסיפר השמש הזקן לדיינים. אמרו לדיינים, בסדר, לך הביתה. סיפור מעניין. למה דיברנו על זה? כן. אז אם אתם לא רוצים שהגבאי תן לכם סתירות לחי, כן. כי יש מצוות חזרת השץ. אתה רוצה לומר, חזרת השץ זה רק בשביל מי שאינו בקי. ואנחנו בקיים.
שתי תשובות. א', אחרי שתיקנו, תיקנו. ב', אומר אריזל, שקדושת חזרת השץ יותר גדולה מהקדושה של התפילה. אחרי תחם תיקנו, תיקנו. הרמב״ם, איגרת הרמב״ם. אנשים מדברים בחזרת השץ, אז מי שאינו בקיא, ובשבילו יש חזרת השץ, הוא רואה שהם מדברים, גם הוא מדבר. ולא יוצא את החובה. לכן אמר הרמב״ם, אני מבטל חזרת השץ. כמובן, חולקים עליו את זה, אבל זה הסברה. מה זה שווה? כן, מה? שעונים. עשר שעונים. שעונים אמן. אבל זה תקנה על כל אחד, חזרת השץ. זה לא כדי... גם אם אנשים לא עונים אמן. יש סתירה בשולחן ארוך, מקום אחד כתוב, אם אין תשעה עונים אמן, קרובות להיות בכבודיו לבטלה. אני חושב בשם הראש. ומקום אחר כתוב, אפילו יש עשרה, ואחד ישן ומצטרף. סתירה. לא סתירה. לך תחילה, יבד. ככה תרצו. אז לכן, אפילו כל התשעה חולמים יוצאים ידי חובה. אבל החכמים תיקנו, זה צריך. אני חושב שגם הרב ציוד היה מקפיד מאוד, מי שחזרת השעת דיבר או משהו כזה. שאלה האחרונה להיום. האם זה מפריע ששואלים שאלה בשיעור? ודאי שלא. שאלות, זה מרים את השיעור. כדכתיב, שבע דברים בחכם, מחכים את רבו. על ידי השאלות, זה בסדר גמור לשאול שאלות. כמובן, שואל כעניין. שאנשים אוהבים לשאול שלא כעניין. האם מותר ללמוד בזמן חזרת השץ? האם מותר ללמוד באמצע עבודה? אבל זה לא הנושא. האם מותר ללמוד תוך כדי נסיעה ברכב ולהתקע? זה לא הנושא. לא, אבל כתוב מותר ללמוד. הוא חותך את הפסוק לשתיים. אז זה שאלה לא לעניין, מה הוא רוצה. השריר שואל כעניין, משיב כהלכה. הוא לא תופס טרמפ על נושאים אחרים שמעניינים אותו. אולי מעניינים מאוד, אבל זה לא הנושא. אבל אם זה הנושא, שואל כעניין, משיב כהלכה, מחכים את רבו, ידי השאלות, יפה מאוד. אפשר ללמוד, כשמחכים, כן, אין בעיה, זה לא... כן. שם? אז מי שנותן את השיעור, הוא צריך לקבוע כללים. יש רבנים אומרים, אין שאלות. זה מפריע לרצף, מתבלבלים. שאלות, בסוף. בסדר גמור. הכל לפי העניין. יש רבנים כאלה. שאלות בסוף. אבל זה מפריע. טוב. עד כאן היום. ברוך השם.